טוב, אז בסרטון הזה אנחנו נלמד אילו הגדרות ראשוניות, הגדרות שהן best practice, מגדירים כשמקימים את ה-firewall הראשונה. אז קודם כל שימו לב, נכנסנו לממשק הניהול בכתובת הזאת 192.168.1.50 ונכנסנו עם שם משתמש אדמין וסיסמה שבחרנו בהתחלה. אז ההמלצה היא, אם עשיתם סיסמה מורכבת, אין בעיה, תשאירו את זה ככה, אבל תשנו את השם משתמש או שתיצרו משתמש חדש. אז אם אני אלך לסטינג אדמיניסטרטור ואני אלחץ על אדמיניסטרטור, אני אצור עכשיו משתמש חדש, אני אקרא לו דין, הוא יהיה local user ואני אשים סיסמה שהיא חזקה. אפשר גם להגדיר איזשהו comment או description ואיזה הרשאות הוא יקבל. אני אתן לו מן הסתם סופר אדמין כי אני מנהל המערכת. אפשר להגדיר מי שרוצה גם 2-factor, 2FA, כלומר שהוא יקבל איזשהו OTP או אימייל או SMS ורק אז יתחבר למערכת הניהול. יש משהו שנקרא restrict login to trusted host, זה אומר שאך ורק מהכתובות האלה, סתם לדוגמה, אני יכול להתחבר עם משתמש דין. כלומר זה עוד הקשחה שמומלץ לעשות, כמובן בבקרה ובזהירות, אבל אך ורק מהכתובות שמגדירים פה, הכתובות שאני מאפשר, שהן רשומות פה, אני יכול לבצע הזדהות לממשק הניהול. כרגע אני אוריד את זה כי לא צריך, ואני אלחץ OK. שימו לב, יצרתי משתמש חזק שנקרא סופר אדמין דין. אתם רואים שהוא לוקלי גם. אז בואו נעשה לוגאוט, ונתחבר עם דין. later. מעולה. דבר הבא שבדרך כלל אני עושה, קודם כל אני מוודא שיש רישוי, כמובן רישוי מלא ורישוי מתאים, בהתאם למה שהלקוח רכש, או שיש לכם. אוקיי, אני מוודא את המשאבים של המערכת, אם זה firewall וירטואלי, או firewall שהוא פיזי. לאחר מכן אני באמת קורא ומבין שהאם הגרסה שאני נמצא בה כעת היא גרסה מומלצת, האם היא על פי ה-best practice של FortiGate, כלומר האם 760 היא גרסה שהיא יציבה והיא אמינה. אם כן, זה בסדר, אני נשאר בה, אם לא, אני משדרג לגרסה האמינה והיציבה. דבר נוסף שאני מוודא, שה-System Time הוא מן הסתם אותו דבר, שהשעון תקין, ואני משנה את ה-Host Name בהתאם להגדרות. אני הולך ל-System, Setting, ואני אשנה את ה-Host Name, ונקרא איזה דין Lab. זה השם של המכונה. שימו לב, כרגע אנחנו על Time Zone של ג'רוזלם, אוקיי? כרגע אני מאזין בפורט 80 ו-443, אני גם יכול, יש לי הרבה לקוחות ומכרים שמשנים את הפורט הזה, ולדוגמה ניגשים ב-4443, אוקיי? שימו לב, אז אני גם עכשיו אשנה זה ל-4443, ואני אראה לכם, כנ"ל גם אם הפיירול שלכם, או הרגל חשופה לאינטרנט, אז עדיף לשנות גם ש-SSH פורט ו-Tenet פורט, בכלל לא לאפשר אותם, אבל אם מאפשרים, גם לשנות את הפורטים הדפולטיביים האלה. אז לדוגמה שיניתי פה עכשיו את HTTPS ל-4443, זה אומר שהממשק יזרוק אותי, ואני עכשיו צריך להתחבר למערכת בפורט 4443, אוקיי? בנוסף לכך, שימו לב, מי שרוצה משנה את השפה של המערכת לשפה שלו, זה לנוחיותכם, הצבע, מה שבא לכם, כבר ראיתם את זה. ובואו נלחץ אוקיי. לפני שאני לוחץ apply, שימו לב, אפשר גם להגדיר SMTP server, כלומר אם צריך עכשיו לקבל איזה שהם התראות או ריפורטים במייל, אנחנו נגדיר את זה גם. אני אלחץ apply, שימו לב, שינויים כרגע נשמרו ונזרקתי, הפורטי לבד עשה לי רידיירקט, אתם רואים פה, לפורט 4443, ואני נכנס עכשיו עם השם משתמש
והסיסמה שלי. אז בואו נגדיר את הממשק הראשון. נלך ל-Network, Interface. אני עכשיו לדוגמה מגדיר את ה-One. זו רגל הלן שלי. אוקיי? אם אני לוחץ פעמיים, אני פשוט פותח את זה ואני יכול לראות, אני יכול להגדיר שהתפקיד של הרגל אני בוחר שהיא תהיה לן. למה? כי זו הרגל, זו הרשת הפנימית שלי. אוקיי? אני גם פה מקשיח, לא צריך פינג, ואם לא צריך גם SSH אז אני מוריד. זה לא רלוונטי, יש ממשקים שכן צריך, אבל עדיף לא להשאיר פורטים וסרוויסים חשופים. אני אעשה אוקיי, כדי לשמור את ההגדרות. מעולה. אז בואו נגדיר את פורט 2, הוא יהיה הפורט ה-1 שלי, כלומר הפורט החוצה. אז לדוגמה אנחנו נגדיר פה, ואני עכשיו צריך להגדיר האם הוא יהיה כתובת שהיא סטטית, האם הוא יחלק DHCP, האם הוא יקבל PPOE מהספק. אז אנחנו מגדירים כרגע כתובת שהיא סטטית. הדוגמה שלנו, זו הכתובת, אוקיי, ועשיתי לו אוקיי. שימו לב, כרגע ההגדרות, אתם רואים 1, 2, כך קראתי לו 1, נגדרתי את פורט 2, זה הכתובת החיצונית שלי. דבר הבא שבדרך כלל אני עושה, זה אני הולך לסטטיק ראוט, ומגדיר ניתוב החוצה, מגדיר דיפולט ראוט, לכיוון הגטווי של הספק. כרגע זה הגטווי שלי כסביבת מעבדה. ואני שם לב, כמובן שם לב לאיזה אינטרפייס משוייך לי לפה. דבר הבא שאני הולך, אני אלך לסיסטם סטינג, ואני מוודא, שימו לב זה מה שעברנו, וההגדרות נשמרו. אני יכול ללכת ללוגן ריפורט, לוג סטינג, ואני מוודא שבלוקל לוגס אני כרגע שומר לוגים לדיסק, כי כשאני ארצה לראות אירועים ולראות לוגים, אז למעשה אני גם מוודא שהכל שהוא מופעל, ואני מוודא שיש לי מקום בדיסק הקשיח. שימו לב, log older than 7 days are deleted from disk, אוקיי? זה נקרא data retention, אחרי שבוע הלוגים יימחקו. אז הגדרנו את האינטרפייס, הגדרנו ניתוב, אפשר להגדיר עכשיו firewall policy, ניכנס ל-policy in object, firewall policy, ונלחץ על create new. שם של החוק יהיה LAN to one, אוקיי? אני יכול גם להגדיר חוקים שהם schedule, כלומר בימים מסוימים, בשעות מסוימות, כרגע לא נתעכב על זה. מה האקשן, accept או deny של החוק? עכשיו, incoming interface זה מאיפה אני בא. אז אמרנו שהרגל של הלן שלי תהיה פורט 1, ואם אני עומד אני יכול לראות את ההגדרות. אתם רואים פורט 1, 192.168 זה הרגל של הלן, זה מפה התעבורה תגיע, ולאן היא יוצאת? היא יוצאת אל ה-one, אל עבר האינטרנט. אוקיי? גם אם אני עומד פה עם העכבר, עם הסמן, גם יכול לראות מידע על האינטרפייס הזה. עכשיו, מי הסורסים? האם זה כל הלן? האם זה רק כתובות שאני הגדרתי? אז אני יכול להגדיר כתובות מסוימות, או שאני יכול להגדיר all כרגע. כלומר, כל מי שבלן ברשת הזאת, הוא יכול לצאת לאן? לכל הרשת לדוגמה, כל האינטרנט, כל הכתובות, ובאיזה סרוויסים. אז גם פה אני יכול להקשיח ולבחור DNS ו-HTTPS, אבל כרגע אנחנו נעשה all, ושימו לב, עשינו all ו-all. האם אני יוצא עם נט החוצה? כן, אני יוצא עם נט החוצה, אז by default זה מופעל, אני אשאיר את זה פעיל. והאם, שימו לב, אני רוצה להפעיל security profile, אז אני יכול לבחור גם אנטיווירוס וגם סינון אתרים. אוקיי, אני פשוט לוחץ על הכפתור, ושימו לב, יש גם פרופילים שאני יכול לבחור בין כל הפרופילי האבטחה, אפשר לייצר אותם ולבחור בחוקה. לוגינג אופשן, אני יכול לבוא ולבחור האם אני יעשה לוג, אני אציג לוג, יציג איבנט אך ורק לסקיוריטי איבנט, או שאני אציג איבנט
לכל הסשנים, אז כרגע אני נבחר ב-all session, ו-enable this policy, ואני יכול לעשות פה גם comment, test for lab, וכשאני נלחץ על OK, שימו לב, ההגדרות יישמרו, ויש לי פה חוק פרופיל אבטחה ראשון שעשיתי, וזה הייצוג שלו. אם אתם רוצים, אתם יכולים לעשות קליק ימני, ולערוך אותו, למחוק אותו, לשים אותו ב-disable, לשים אותו בחזרה ב-enable. אפשר להסתכל על הלוגים, על התעבורה, על הטראפיק, שספציפית פוגעת בחוק הזה. אם אני אלחץ קליק ימיני, ולחץ show in 40 view, או show matching log, אני יכול ממש לראות את הלוגים שהפוליסי הזה מייצר לי. אז ככה מייצרים מדיניות אבטחה, אוקיי? ואני מקווה מאוד שלמדתם. תודה.